הגיע להערה לקמינסקי, אחרי שהשתחררתי, הוא אומר, תשמע, אני ואריק איינשטיין מתכננים הופעה, אנחנו רוצים אותך בתור גיטריסט. והקמנו את להקת פלטינה עם רומן קונצמן, הבסיסט פול סילבר. פגשתי את אריק איינשטיין. מה זה? זה הפעם ראשונה. כן. אני הייתי בן 22, הוא היה בן 33. כשנופל כוכב, התפלל אליו. עבדנו איזה חצי שנה יחד, פלטינה, ואז משום מה, זוהר לוי לחץ עליי לעבור לאחרית הימים. היה לי מגן גבי שושן וזוהר לוי ומירי אלוני, עשינו עבודה. יש לי יום הולדת, קנה לי מתנה. יש לי יום הולדת, רק פעם בשנה. יש לי יום הולדת, אל תשכח אותי. מה שמתחשק לך לשתות, היום תשתה איתי. עשינו את התקליט והופענו. זוהר היה בא ושר לי מנגינות, כל מיני מנגינות שהיו לו, ואני הייתי עושה להם עיבוד כזה. אני רואה אותך ממעלה, ואני רואה היקרה. שיר כמו העץ הוא גבוה, שדווקא הסולו האקוסטי. כן, הסולו האקוסטי שם, כן. ההפתעה היא ההצלחה של זה. העץ הוא גבוה, העץ הוא ירוק, הים הוא פרוח, הים הוא עמוק. הוא זכה כסולו הטוב יותר בכל הזמנים. כן. פעם בעיתון העיר. כן, כן. קצת גאווה, משהו. כן, כן, כן. לא חשבתי שאני כל כך טוב ומתקדם, אתה מבין. באמת? כן. לקח לי שנים להבין שאני נגן טוב, אתה מבין. אני לא ידעתי שאני נגן טוב. פעם זה נראה לי ברור מה שאני מנגן, אז אני מנגן, אבל זה לא מי יודע מה טוב. אתה מבין? אני סידרתי שאחרי את הימים ילבו את אריק איינשטיין. אחרי את הימים חצי מופע, וחצי מופע אחרי זה הם מלווים את אריק איינשטיין. כמה טוב שבאת הביתה, כמה טוב לראות אותך שוב. ספר מה נשמע, ספר איך היה, למה לא שלחת גלויה, לא שלחת גלויה. כמה טוב שבאת הביתה, זו העבודה הראשונה שעשיתי עם אריק, שעשיתי את העיבוד לגיטרות. ראית קצת צבעים אחרים, כן, צבעים אחרים. אך, כמה שטוב אתה כאן. הלהקה לא הצליחה, ועל הרקע הזה התחלו לריב אחד עם השני. הסיפור עם אחרית הימים וזה נגמר בשנת 72. יום אחד אני מקבל טלפון, אני אומר לו, הלו, הוא אומר לי, שלום, זה אריק איינשטיין. נהיה אלבום, אתה מכיר את זה? הוא אומר לי, יצחק, תכתוב לי איזה שיר וזה. אמרתי לו, בסדר. אז עשינו את הטירוף במה. הדרך ארוכה ומתבטלת,
טירוף ממה, השיר הספציפי הזה, מי זה הדמות בשיר? אריק איינשטיין, מה זה? לא, כי זה דמות של רוקר כזה ש... זה אריק איינשטיין, זה מההופעות שחוויתי עם אריק איינשטיין. ‫אז הוא אומר, אתה יודע מה, ‫בוא נעשה אלבום מלא. ‫ואיכשהו, והיו שירים בתקלטות, ‫פה אספנו חומרים, ‫ועשינו דיסק, יושב על הגדר. ‫יושב על הגדר, ‫רגל פה רגל שם, ‫יושב על הגדר, ‫בסדר עם כולם, ‫דופק חיוכי בכל הכיוונים, ותמיד, תמיד, נמצא בעניינים. כותב עם אריק איינשטיין, עולה אריק איינשטיין. אתה חושב עליו שאתה כותב את השירים האלה, או שאיך זה הולך? לא, אני לא חושב עליו. אני עושה כאילו מה שאני שומע בראש. הייתי מתחיל רעיון, אומר לי, את הרעיון הזה אני לא אוהב, תעשה משהו אחר. היו דברים כאלה גם כן. אבל באופן כללי, הוא אהב את השירים שלי, הוא אהב את מה שאני עושה. איך עולה על הגיטרה שלו? הסולואים שלו הם ממש יצירות בפני עצמם. השירים של דימי יצחק זה סוג של דיאלוג בין שירה לגיטרה. ואז אריק עבר תאונת דרכים. הוא היה בבית חולים, ורק אחרי שהוא יצא והחלים, הוא חזר לעבוד איתי, ועשינו את האלבום הזה שנקרא שביר. זה אריק שר על עצמו, אבל גם שר עליך לפי דעתי. כן. משהו כזה, אולי זה כן. על כל בן אדם. כל בן אדם שביר, תראה, אני לא בדיוק איוב, אבל על יד. עם מי אתה בקשר היום? חבל שאריק נפטר. כי הכי הרבה הייתי בקשר עם אריק איינשטיין. עד הסוף? עד הסוף, כן. עם אריק איינשטיין הייתי הכי הרבה זמן, ועברנו הרבה יחד. והוא... עשיתי איתו שני תקליטים, אתה יודע, הוא כתב את השם שלי ואת השם שלו באותו גובה. זה שהוא אהב אותי, זה מאוד נתן לי ביטחון עצמי. יושב על הגדר. יושב על הגדר, רגל עשינו... רגל פה רגל שם. שביר עשינו, כן, ואז התאונה שהוא עבר. הוא מאוד אהב אותי, אתה יודע, זה משהו, זה מתנה שקיבלתי. אריק מאוד אהב אותי. יושב על הגדר, רגל פה רגל שם, יושב על הגדר, בסדר עם כולם, דופק חיוכי בכל הכיוונים, ותמיד, תמיד, נמצא בעניינים. יושב על הגדר, רגל פה רגל שם, יושב על הגדר, משקיף על העולם, דופק חיוכי בכל הכיוונים, ותמיד, תמיד, נמצא בעניינים.
העניינים יושב על הגדר רגל פה רגל שם יושב על הגדר תוקח את הזמן תופק חיוכי בכל הכיוונים ותמיד דמיד נמצא בעניינים יושב חושב על הגדר מביט ופה מציץ לשם קורא עיתון שומע חדשות בזמן עוטף את עצמו במסך לשאול אותך על אריק, כן. בשנים האחרונות לחייו, לא היה לו קל. לא היה לו קל, הוא הסתיר הכל, הוא לא, הסתיר. אני לא יודע מה היה לו, אתה מבין? הוא השתגר בבית, לא יצא מהבית. גם בשווארמה, בכתר המזרח, לא היית פוגש אותו יותר? בכתר המזרח הוא הפסיק לבוא. הוא הפסיק לבוא בסוף? כן.